את מוכנה? אולי. אל תפחדי, יאללה, סי. למען פיתוח תשתיות בענף האופניים ובטיחות הרוכבים בכבישים. למען ניקיון שולי הכבישים וסימון שבילי אופניים, גם אני חבר רוכב. אירועי רכיבה עממיים, פרויקט אופניים לכולם, כי גם אני חבר רוכב. למען פיתוח הרוכבים הצעירים ועתיד הרוכבים ההישגיים. גם אני חבר רוכב למען הכנת נבחרות ישראל לאולימפיאדת ריו 2016. אנחנו מזמינים אתכם לשפר את חוויית הרכיבה שלכם. אנחנו מזמינים אתכם להיות היום חברים באיגוד האופניים, ויחד נוכל לשפר את מה שחשוב לכולנו, כי גם אני חבר רוכב.